עושה פה יותר מדי פולינג עצבני על ה-API של גיטה ועל
תכף אסביר איך זה עובד, ואז פחות או יותר מה המגבלות בעניין. אז הפרויקט הזה, לפני זה, כשהתחלתי, באיזשהו שלב שעבדתי על זה, אז הציעו לי גם להסתכל על איזושהי אלטרנטיבה של Open Hub, שזה אתר שמרכז סטטיסטיקות על הרבה פרויקטים אופן סורס, ויש פה גם את החלק הזה של Most Active, שסופר רק לפי קומיטים, להבדיל מאיך שאני עובד, שזה לרוץ על גיטה, והם צריך להגיד להם, תעשו, תנתחו את הרפוזיטורי הזה, נותנים להם את הכתובת להגיד, ממש גיט רפוזיטורי, והם עושים את זה, וזה כל ליג אבל מאוד ארוך, וכשאני כאילו כל חודשיים או שלושה לפעמים ניגשים לפרויקט, אבל זה מעניין, ואם יש למישהו כאילו מכיר עוד דברים בסגנון הזה, אז אני ממש אשמח. אני בדיוק לפני תקופה חיפשתי ואין משהו... וואה. כי בדיוק זה שאני הגשמתי פה למישהו... אז הנה, אז עכשיו... עכשיו אני הבנתי את זה דווקא פרויקט למישהו, משהו בדיוק על דבר. אוקיי, אז קצת לגבי איך המערכת בנויה. המערכת בנויה משני תהליכים, שני תהליכים עיקריים שרצים ברקע כל הזמן. לא כל הזמן, שני תהליכים שרצים ברקע. הראשון זה הפייפליין הזה, שיש קולר שמושך דרך גיטה ב-API מידע לרפוזיטורי. 16 סטייטלרים עושים סטייטלינג לעמוד פולס. פילטר שמנקה חלק מהדאטה, תכף אני אסביר בדיוק מה, וכל זה הולך לעוד קומפוננטה שזורקת את זה לדיפ. עכשיו, הפולר מושך דרך גיטה ב-API את כל הרפוזיטוריז בגיטה. אוקיי? כרגע זה רץ בערך שבועיים ומשהו, ואני ב-ID 48 מיליון. ועוד לא סיימתי סיבוב אחד, שאני אסיים סיבוב כנראה ליבאג ואני עכשיו לכם דרוב. אבל זה כזה לוק ארוך, כל פעם פייג'ימיישן כאלה שאני מקבל מהכל פעם. מקום, אני הולך עם 16 סקרייפרים לפול סטייג' ועושה סקרייפים לעמוד. למה אני לא עושה את זה דרך הגיטה ב-API? כי אם הייתי עושה את זה עם ה-API אז הייתי צריך לעשות לפחות 4 ריקווסטים כדי להביא את כל המידע שאני צריך, ואני אומר לפחות כי אולי בגלל פייג'ימיישן ופרויקטים שיש להם למשל יותר מ-100 קונטריביוטורס בשבוע האחרון, ואז הפייג'ימיישן אני צריך לעשות עוד ריקווסט בשביל להביא את העודף. כשהתחלתי לעבור על זה לא היה שם פילטר, ואז גיליתי שיש אנשים שיש להם סקריפטים אוטומטיים שעושים קומיט לגיטה כל כמה דקות ומשתמשים בזה בתור בקאפ לכל מיני דברים. וגם, אז את זה אני מפלטר, וגם פרויקטים עם כריכי לימטר ממש נמוך אני מפלטר, אז פשוט כדי לא להרביץ לדיבי יותר מדי. וזהו, והדאטה אין זה פשוט זורק את מה שהגיע לדיבי. התהליך השני שקורה מתחיל לעבוד כל 6 שעות, ו... הולך לעמוד טרנדינג של גיטה בשביל להביא את המידע שיש שם. אני לא רוצה שיקרה מצב שיהיה משהו ממש מלהיב בטרנדינג שלא יופיע אצלי ובעצם שאני אגלה אותו רק בפולינג הזה הארוך של 3 שבועות. אז אני הולך להגיד את הטרנדינג כל כמה שעות והולך להביא את המידע. כמו שראיתם זה רשימה, כרגע מוצגים רק ה-50 הכי גבוהים, אז אני פשוט מעיף את כל מה שלא ב-500 הראשונים, באיזשהו שלב אני רוצה להוסיף עוד פיצ'רים של פילטרים לפי שפות, אז פה ייכנס זה שאני שומר יותר מהאורך רשימה שאני מציג כל פעם. ודבר אחרון, אני נותן את כל מה שיש לי כבר בדיבי שוב פעם הסקרייפרים ולאכול שוב בשביל להתקן בסטטיסטיקה. זה לגבי איך המערכת בנויה, ועכשיו ההפתעה זה שזה לא כתוב בפייתון, ולמרות זאת גם ביקש שאני אבוא לדבר על זה, זה כתוב באליקסיר. אז ככה לפני המבול של השאלות, זה כתוב באליקסיר, הסיבה העיקרית שזה כתוב באליקסיר זה כי אני עכשיו לומד את השפה, אני לומד אותה כי אני אוהב את השפה פונקציונלית, ואני חושב שזה רעיון טוב באופן כללי, עוד לא מוכן להתחייב לאמירה הזאת, כי אני רק לומד את זה. והחלטתי שאני רוצה לכתוב משהו בשביל לראות שאני באמת מבין את מה שאני לומד, אז זאת באמת הסיבה העיקרית למה אני עושה את זה, אבל מעבר לזה אולי יש עוד כמה דברים להגיד לפני השקף.
כזה. קודם כל, זו שפה חדשה יחסית, היא בנויה על בת 5, אבל היא בנויה על ארלנג, שזו שפה מאוד ותיקה מסוף שנות ה-80, שפה פונקציונלית, מתקמפלת, דינמית, ובנויה לקנקרנסי, בנויה לקנקרנסי. וכל הפיצ'רים ביחד נותנים כמה דברים שהיו חשובים לפרויקט. קודם כל, המודל של הקנקרנסי שם מבוסס על זה שפרוססים של אליקסיר, שזה לא OS פרוססים, זה פרוססים של ה-Virtual Machine של Erlang, הם מאוד מאוד זולים, והם מדברים ביניהם ב-Message Passing, שזה לדעתי משהו שיחסית קל לתפוס וקל לעבוד איתו. ויחד עם זה שמקבלים תשתיות ל-Fault Tolerance שיודעות להבין קומפוננטות שונות בצורות שונות, ואפשר לתאר ממש אסטרטגיות של איך דברים עולים, איך דברים מורידים חלקים אחרים ועולים איתם ביחד שוב אם רוצים, אולי יש תלויות וכל מיני כאלה, אז זה מאפשר לכתוב קוד שהוא מאוד מאוד high-level. אנחנו מדברים עכשיו על פייתון בתור שפה שהיא high-level, אבל לתחושתי אליקסיר אולי אפילו קצת יותר. זה בהקשר הזה. אם היינו עושים, אם הייתי עושה את זה בפייתון, אז כנראה שכל הדברים האלה מאחורה היה איזשהו ג'וב קיו וורקרים, אולי סלרי או איזה רדיס קיו או משהו כזה, היה צריך לזרוק את זה החוצה ולהרים עוד רכיבים שירוצו מאחורה ויעשו דברים. אבל באליקסיר, עם התשתיות שמקבלים מארלנג, בעצם לא צריך את כל זה, מקבלים, אפשר, כרגע הכל כתוב בתוך אותו פרוסס של המערכת הפעלה, עם הרבה פרוססים של אליקסיר שהם מועלים בצורה חכמה על ידי התשתיות של אליקסיר ואלון נותנים, וזה לדעתי קצת מקל על העבודה, שיש פה פחות רכיבים חיצוניים שצריך לחשוב עליהם, צריך לנהל אותם. עוד שדרת אם אתה רצת מכונה אחת, כאילו. לא. מודל הזה. לא. מה? ממש לא. קלאסטרים של... של פרוססים. לצורך העניין, ברגע שיש לך פרוסס שמנוהל, באזור אחר לחלוטין ברמת קונפיגורציה, אתה יכול לפזר אותו על מערכות שונות שמריצות ארלנג והן לא קיבלו עליהן. יש מאסטר שכאילו שולח כמו עוד כל מיני נודים שונים? זה אותו דבר כמו שיש עכשיו, זאת אומרת, זה לא... כן, אוקיי. זה לא משנה. כן, אבל פרוסס יכול להיות... עכשיו, זה כאילו, אני קצת קשה לי להשוות את זה, כי אני לא יודע בדיוק למה, אני לא יצא לכתוב פרויקט כזה שעובד כל הזמן על איזשהו משהו חיצוני בצורה יחסית אינטנסיבית, אז אולי מישהו אחר אולי יודע להגיד כמה זה מרשים או לא, אבל אני רץ על מכונה של דיגיטל אושן, של מעבד אחד ב-512 מגה רם, ואני רץ קבוע ל-20 מגה בייט אינבאום. הסקרייברים אוכלים בערך 140 עמודים בשנייה, 140 ריקווסטים בשנייה מהסקרייברים, וליוזרים שנפגשים לפרונט-אנד זה 40 מיליסקנד. אתה מצליח אבל איפה זה יאבד את הדף של ה-HTML של פליטה הזאת ב-40 דפים בשנייה? כן. יש סיפורות בארלנג? לא, כי בפייתון אני עושה את זה עכשיו כאילו על גוגל פליי, אני מוריד את כל הגוגל פליי. כאילו, הלוואי. כן, אז אני, מה שמקביל אותי, טוב, זה פחות או יותר הגעתי לכמה בטלנקס די ביחד. הגיט הבי גיאי נותן לי 5,000 ריקווסטים בשעה, וזה רק הפולר, הפולר זה הדבר היחיד, זה שהולך להביא את כל הרפוזיטורים. ואני מגיע לזה. אני מגיע ל-5,000, כל אחד מהם מביא לי 100 רפוזיטורים לעשות להם סקרייפינג, וזה הקצב עבודה דרך. עכשיו אני מקבל גם קצת טיימאוטים לפעמים על סקרייפינג, שאני מתעלם מהם, זה לא הרבה, כי פעם בכמה דקות יש לי טיימאוט, מבחינתי בסדר. אז רק אני אומר שאני כנראה מגיע לשני הבטלנקים האלה ביחד, של הרשת ושל ה-API שלי. נראה לי, אני... טוב, בוא נענה לך דיגיטל אושן טינקס, עוד משהו? חובות. כן. כמה עולה לך
השימוש בדיגיטל אושן? $5 בחודש. כן, בטח. ספריות, כתבת הכל לבד או יש ספריות בלמנט בזה שנאבד להשתמר? כן, יש, יש, יש. כן, יש המקבילה של ביוטיפול סופר, לצורך העניין שאני משתמש בה, זה נקרא פלוקי. זה של אליקסר. עקרונית, לקחת ספריות מאלמנט זה די שקוף, אפשר לשלם בכל ספריית אלמנט, ולקרוא מתוך אליקסר עוד אלמנט, גם ספציפית פלוקי זה אליקסר. כרגע כל הספריות שאני ניגש אליה אני ספריות. שזה פלוקי, ה-Web Framework זה פוניקס, למרות שאני לא בטוח שהייתי עושה את זה שוב עם אותו ספריית Web Framework, אולי משהו יותר פשוט, כי ככה זה מעט מאוד מבחינת מה שחשוף ליוזר, זה כאילו עמוד ה-HTML ועוד API שלנו בכלל תוצאות. את יכול לראות איך נראה הקוד? לראות איך נראה הקוד? כן, סתם לראות איך הוא נראה. אני אראה נגיד את הסקרייטר. סבבה. אז אני משתמש גם באיזושהי ספרייה שנותנת לי אני נותן לקומפוננטים ואומר להם איך מתחברים וזה נותן את הפייפליין, זאת אומרת כל רכיב להגדיל עוד כל רכיב לפני עוד כל רכיב לפני עצמו לא יודע אם הוא מקבל את האיבנטים ולאן הוא שולח אותם אז הסטייבר הוא אני מממש פונקציה של end-events שאני מקבל את רפוזיטורס מהרכיב הקודם וכאן mapping של רפוזיטורס זה ה-pipe operator, זה אומר שהארגומנט הראשון בפונקציה הזאת זה יהיה מה שיש לפני ואז אפשר לשרשר דברים שנכנסים אחד לתוך השני אז פה אני עושה scrape על כל אחד קריאה כאילו מפק של פונקציה סקרייפ על הריפוז ואז פילטר של שאין לי אירו קצתי אותה שתן בזמן אבל זה נראה לי כל טכנולוגיה חיזרית זה HTTP poison זה ריקווסט של מצחיקים ואין דה ריספונס זה מה שעושה את הפארסינג של התוצאה וכאן יש משהו יפה שאנחנו לא מכירים בבית זה נקרא pattern matching, שאותה פונקציה כביכול מוגדרת הרבה פעמים ובתוך ההגדרה של הפונקציה אפשר במקום רק לכתוב את הארגומנט, לכתוב איך הארגומנט הזה נראה ואז לפי matching לצורה הזאת של הכתיבה של הארגומנט אז של ה-value של הארגומנט? של ה-value, אז נכנסים לתוך הפונקציה אפשר, במקום לעשות הרבה איפים נסטד בתוך הפונקציה אז עושים את זה פונקציה מוגדרת שם. אם קיבלתי 404, אני מחזיר error page שם אותך. מה אתה מקבל בסוף בינארי? מה? אתה מקבל בסוף בינארי אחד שאתה בונה את זה? אני... השאלה יותר זה... איך אני עושה את הדיפלוי? אני עושה את זה דיפלוימנט עם דוקר. זאת אומרת, אני... יש... כאילו הדוקר פייל עושה get dependencies מהפקד מנג'ר שלהם. בונה את כל ה-dependencies ואז אני מעלה את זה ל-Docker Hub ובשרת עושה פול ו... אמרת שזה מקובל, כוונת מושג או כמו C? כמו Go? כמו נראה לי Java זה חשוב לך למשים את זה כמו Java זה רצה לבין של ירלן זה כמו Java בית קודש כן, לא בגלל מקובל אבל בעיר כמו C הפרפורמנס של זה אבל זה משהו לא, אין לי בטחון. אוקיי. אני כאילו, לפני זה מה שאני יודע זה פייתון, אז מה אני מסוגים שונים של המקופה לכל חדש שלי? אין לנו בקטע הזה... אין לנו בקטע הזה, אין לנו בקטע הזה, הרי נכתבה בשבילות הייפרפורמנס לסוויצ'ר של השיפוט, של ארונות תקשורת. כן, אין לי זה יותר מהדבר הזה. טוב,
טוב. יש להם המון תכונות שמתאימות בזה. סוחבת את כל הוואטה. סוחבת את כל הוואטה. כן. אה, זה בעבר? זה היה בטרקיוב כזאת. זה גם יעס. טוב, אתה רוצה להראות את הדרה של טבלות וקטור, איזה URL ראוטינג, משהו כזה, אנשי ג'אנגו פה כבר זה. Thank you.